טוב, ערב טוב. היום בערב זה הילולה של אריזל, ואני לא יודע אם יהיו בשפת הערב לעשות ההילולה. אני לא יודע אם יהיו בצפת לעשות ההילולה הערב. טוב. חשבתי נלמד קצת מהטובים שלו, ושנה שעבר דיברנו קצת על שאר הגלגולים. בשאר הגלגולים אריזל מסביר על כל מה זה גלגול, מי מתגלגל, איך, ומי מתגלגל למי, כל הדברים על הגלגולים. זאת אומרת, הוא בהתחלה מסביר מה זה גלגול, ואחר כך הוא מביא בסוף הספר כל הגלגולים, מה משה רבנו, איזה גלגול הוא היה, או קורח איזה גלגול, או אברהם, ויצחק, כולם. יש שום אחד שהוא כמעט, זה היה מה שקוראים את זה גלגול חדש. וגם אומר שהיום אין גלגולים חדשים. זאת אומרת, כל האנשים שיש בעולם, הם באו כמה פעמים. מה שקוראים גלגול חדש, הוא אומר, זה קורה פעם ובדרך כלל, מי שבא בפעם הראשונה, אם הוא יכול לעשות את התיקון של הנשמה שלו, הוא לא חוזר. אוקיי? זו גלגול. אחר כך הוא עולה לעולם הבא. אבל אם מי שהוא יכול לעשות את התיקון שלו בגלגול הראשון הזה, הוא צריך לעבור כמה פעמים. יש שבאים מאות פעמים. כמה אנחנו, ודאי באנו כמה פעמים. יכול להיות 20, 30, 100, 200, לא יודעים. אבל הוא מסביר פה למה זה קורה. למה צריך לעבור ולעבור עוד פעם. למה לא לעשות את התיקון וזהו. ומסביר בדיוק למה, מה הסיבות, ומה יכול להיות הסיבות של למה זה מתגלגל יותר, זה מתגלגל פחות, זה עושה תיקון, זה לא עושה תיקון, כל דברים האלה. שאומר פה בהקדמה, יש כמה הקדמות, החטא אומר, זו הקדמה קטנה בין גלגול הנשמות, למה מתגלגלים? אוקיי? ראשון, למה? למה השם לא נותן לנו לבוא, לעשות תיקון, וזהו. למה זה לגלגל ולגלגל, וגם להתגלגל זה לא משהו פשוט, יש הרבה סיפורים מה קורה בדיוק, מי שנפטר ועולה למעלה ומחכה לגלגול, איזה גלגול הוא מקבל, הוא מסר לתקן, יש הרבה דברים. עכשיו שאנחנו שומעים את זה, לפעמים אני חושב זה, מה זה עניין גלגול, זה עניין רחוק, זה למה צריך לדעת, זה אנחנו, זה בדיוק מה שקורה לנו כל הזמן, צריך לדעת. למה צריך לדעת? מי שמבין, מבין מה זה גלגול, מה צריך לעשות כמו התיקון של הגלגול שלו, הוא יצליח לעשות את התיקון ולא לחזור עוד פעם. כי זה לא קל לחזור. כל פעם זה קשה. לעבור עוד איזו משפחה ועוד חיים, גם צריך כמו להצליח. בגלגול, זאת אומרת לעשות את התיקון הזה שצריך. מי שלא יודע את התיקון שלו, לפעמים צריך כמה איסורים. זה לא קל. זאת אומרת, דע, כי הנשמות התגלגלו לכמה סיבות. הראשונה, הוא לפי שעבר על איזה עבירה, מהעבירות שבתורה. הוא בא לתקן. איזה עבירה שהוא עשה, אכל דברים אסורים, לא עשה שבת או חגים כמו שצריך, כל דברים האלו. זאת אומרת, זה עבירה של התורה. הוא בא לתקן. השנית, הוא לתקן איזה מצווה שחסר ממנו. זאת אומרת, מצווה שלא עשה. because המטרה של לעשות התרי"ג מצוות. מצוות תעשה ומצוות לא תעשה. אי אפשר לתקן את הנשמה עם איזה מצווה חסרה. זה תרי"ג מצוות. אבל מצוות שיכולים לעשות, יש מצוות שלא יכולים לעשות.
נראה, כן? כן? והשלישית היא שבא לצורך אחרים להדריכם ולתקנם. זאת אומרת, יכול להיות מי שעשה את התיקון של הנשמה שלו, והבא לחיים, למה? נגיד, בשביל בן שלו, בשביל אשתו, הוא יודע, לעזור אותו או אותה, לעשות את התיקון שהוא צריך לעלות למעלה. יש כמה סיבות. תפילה הראשונה היא קרוב לחטא כיוון שבתחילה חטא, כן? זאת אומרת, הוא חטא, הוא לא עשה איזה מצווה, הוא עשה מצווה, לא תעשה ועשה אותה, הוא חטא, כן? וכמה אמרנו, והשנית היא החוק מלחטא. מה זאת אומרת? מה המוש של השנית? השנית הוא לתקן איזה מצוות שחסר ממנו. זאת אומרת, אמרנו הראשון, הוא לפי שעבר על איזו עבירה. כן? השני, שלא עשה איזה מצווה. חסר לו איזה מצווה. כן? והשלישית, אמרנו, הוא בא לעזור מישהו אחר. כן? הוא אומר, והשלישית ודאי שלא יחטא, כן, הוא בא לתקן מישהו אחר. עוד יש סיבות אחרות, ואלו הם, כי לפעמים מתגלגל לקח את בת זוגו, כי לא זכה בראשונה לקחתה. בחלק מהתיקון של הנשמה, זה לעשות, כמו להיות ביחד עם בת זוג אמיתית. זאת אומרת, יהיה תיקון בשתי צדדים של נשמה. כל נשמה יש לה צד של זכר וצד של נקבה שלה. שהוא בא עם הזיווג האמיתי שלו, הוא עושה התיקון של כל הנשמה שלה. שהוא יכול להיות, הוא בא לתקן את זה. כי למה? כי לא זכה בראשונה לקחתה. ופעמים שכבר לקח בת זוגו, אלא שחטא באיזו עבירה, ועושה להתגלגל לתקן אותה כמו שצריך. זאת אומרת, הוא היה בבת זוגו, ועשה משהו לא בסדר. צריך לעבוד פעם. ואז אינו בא רק יחידי. יש סוד גדול, בהבדל בין האיש שבא לגלגל ואישה. אישה זו אשתו. הסבת במשפטים כתוב על פסוק, אם בגפו יבוא וכו'. ופעמים הוא שיש לו זכיות, ולכן אף על פי שהיא אינה צריכה להתגלגל, מחזירים אשתו להתגלגל עמו בסוד ויצאת אשתו עמו. זאת אומרת, בדרך כלל האישה באה רק פעם אחת. זה הבדל גדול בין איש ואישה. איש יכול לבוא 1000 פעמים, אבל אישה פעם אחת. עכשיו, אם היא באה עוד פעם, זה לחזור את האיש שיעשה את התיקון שלו. היא לא עושה את התיקון שלו, או בא עוד פעם. יכול להיות שהפעם הבאה אשתו תבוא או לא תבוא. יש הרבה פחתים, זה ספר כולו, זה לא כמה דפים, זה כל פרק יש המון. ופעמים הוא שלא זכה בראשונה לקח בת זוגו, יכול להיות, הוא בא לעולם הזה ולא זכה בת זוגו אמיתית. הוא היה באישה אחרת, ולא זכה בבת זוגו, הוא לא יודע את זה, כן? ולא מרגיש את כל דברים האלה. זאת אומרת, הוא בא עוד פעם רק לעשות את התיקון הזה. מה? אישה שבאה, אם היא באה, היא צריכה לבוא עוד פעם, תמיד תבוא אישה, הוא יכול לבוא גם גבר. יכול להיות, כן, יכול להיות, כן. יכול להיות שאישה תבוא, יש הרבה פחתים לזה, זה לא פשוט. בדרך כלל, איש בא כמו איש, ואישה באה כמו אישה, ושהאישה באה לחזור את האיש של האמיתי, לעשות את התיקון שלו. אוקיי? כן. ובכל נשמות האנשים שבעולם, הוא אומר פה, אין מי שתהיה קרובה אליו כאישה זו. זאת אומרת, האישה שלו. זאת אומרת, אם הוא בא עוד פעם, ולא זכה באשתו האמיתית,
תהיה אשתו, אבל זה לא, אין תיקון שם. הוא לא מרגיש, הוא לא יודע. יש אומרים, זה למה לפעמים יש בעיות עם איש ואשתו. רבים, ולא מסתדרים, והכל, ולא מבינים בדיוק למה. אין בדיוק סיבה. יכול להיות, זה לא הזיווג אמיתי, זה לא בת זוג שלו. וגם הפוך, איש שבא עוד פעם, והוא הצליח לעשות את התיקון שלו, הוא בוודאי הוא קיבל את הבת זוגו, ואשתו האמיתית. ויש כמה, להגיד, איך יודעים את זה? איך יודעים? מי עשה תיקון שלו או לא עשה תיקון שלו? יש כמה דברים שיכולים לעשות. ואחד מהדברים, שמה הוא לומד. זאת אומרת, אחד מהתיקונים, שלעשות מה שקוראים פרדס. זאת אומרת, הוא בא, למד את הפשט, הדרש, הרמז והסוד. אם הוא למד את הסוד, הוא צריך עוד פעם, או למד רק הפשט ולא הדרש ולרמז, הוא צריך עוד פעם לחזור ולעשות את התיקון של כל דבר. שאומרים, מי שלא יגיע לסוד, זה בעיה. סוד, לא לדעת כל הספר הזה בעל פה. אבל היה משהו שהבין, יש משהו רוחני בעולם. שיש תיקונים, שיש דברים, בדיוק המטרה של כל דבר, המצוות, כל זה על פי הסוד. אם הבין את זה ולמד קצת, זה תיקון גדול. אומר, עוד דע, כי יש כמה שורשים של נשמות שנשארו בקליפות. למה זה? אומר בהתחלה בעץ חיים, האריזל מסביר מה קרה בהתחלה. שהשם ברא את העולם, הוא ברא אדם הראשון. אדם הראשון הוא בא מכל הנשמות בגוף שלו. ומה זה כל הנשמות? כל הנשמות שיהיה. כולם. והנשמות האלו באו, אבל קרה משהו, שהרבה נשמות נפלו. וצריך להביא אותם חזרה למעלה. זה כל סוגיה לא פשוטה, אבל להבין את זה. זאת אומרת פה, יש נשמות שנשארו בקליפות למטה. הם ונשיהם, בת זוגם וכולם. והזכרים יכולים לצאת עתה בעולם הזה, מתוך הקליפות, אוקיי? מלמטה. אבל לגבותיהם, זאת אומרת, האישה של האיש הג'סי יכול לעלות, אינה יכולה לצאת. למה? אומר עד ביאת המשיח. זאת אומרת, אמרנו לפני שיעשה תיקון נשמה שלו, בגלגול, הוא צריך לעשות עם אשתו. זאת אומרת, מפה כתוב, היא תישאר שם על ביאת המשיח. זאת אומרת, האיש הזה, הוא לא יכול לעשות את התיקון שלו. זאת אומרת, למה הוא בא? והם עתה מסורות בתוך הקליפות, אוקיי. הוא מדבר פה בהרבה פרטים של הקבלה, אני לא יכול להגיד לכם על זה, תתבלבלו קצת, אבל להבין בדרך פשוט, אוקיי? כל נשמה יש לה צד של זכר וצד של נקבה. קודשה וילכו ושכינתה. זה לא בדיוק, זה כמו קודשה וילכו ושכינתה. עכשיו, שהנשמה הזאת באה לפעמים באיזה חלק של הנשמה שלה. זאת אומרת, למדנו, אתם זוכרים, שבנשמה יש כמה חלקים. בראשון יש 5 חלקים. מה שקוראים נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. זה ברור, אוקיי? עכשיו, החלקים האלה, כמעט אף פעם יש מי שבא ומקבל את כל החלקים האלה. בכלל יש חלק אחד, זה של נפש, וגם של חלק נפש יש כמה חלקים, הרבה חלקים,
לעשות את זה פשוט, נגיד בכל חלק יש 5 חלקים, זאת אומרת בנפש, יש גם נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה של נפש, כך רוח ב5 חלקים, זה הולך ככה, אוקיי? עכשיו, מי שבא, יכול להיות שהוא בא עם החלק הכי פשוט של הנפש שלו, זאת אומרת נפש של נפש, והתיקון שלו, של הגעת של רוח של נפש. ורוח של נפש, אחר כך לגעת לנשמה של נפש. הוא אומר, יש הרבה פעמים, זה אי אפשר לעלות בשתי שלבים ביחד. זאת אומרת, לקבל בגלגול אחד, אם יש לו נפש, הוא אומר פה, כולם יש לנו רק על הרגע של נפש, לקבל נשמה של נפש וחיה של נפש. זה כמו אי אפשר. צריך לעבור עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. הוא אומר, לא יעשו נשמות הכבוד שלהם עד ביאת המשיח, כן. וגם ששמרתי ממורי, מי מדבר פה? זה רבי חיים ויטל, כן? רבי חיים ויטל, שהוא כתב את כל מה שקוראים כתבי הארי. כתבי הארי זה עץ חיים, זה שאר הכוונות וזה שאר הגלגולים, גם הוא כתב את זה. וכל פעם הוא אומר ככה, שמרתי ממורי. כשהוא אומר שמרתי ממורי, זאת אומרת זה בדיוק זה. לפעמים הוא אומר, יש לו ספק, אם הוא אומר ככה, הוא אמר ככה, הוא אמר ששמר זה טוב. Okay? כי גם אהרון הכהן לא נשא בת זוגו. שמעתם את זה? הוא אומר, ארי אייזל, אמר לאבי חיים ויטל, גם אהרון הכהן, אוקיי? הוא לא קיבל בת זוגו. זה, רואים את הכוח של אריזל. איך אריזל, שבא כמה 1100 שנה אחרי, הוא ידע בדיוק מה כל אחד, מה היה הגלגול שלו, ומה היה חסר בגלגול. כמו אהרון הכהן אומר פה, לא נשא בת זוגו. זה רוח הקודש, זה משהו אף אחד, אני חושב, חוץ מרבי שמעון בר יוחאי, הוא גייר במצב הזה, אין, אוקיי? למה? כי הוא קרוב לשורש נשמת חור, בנה של מרים, אחותו כמבואר אצלנו, אוקיי? בשאר הגלגולים, אומר לא רק איזה גלגול, ממאי הגלגול ושורש הנשמה, אבל גם אומר הכל שהיה סביבה את הנשמה הזאת. זאת אומרת שאהרון הכהן בא, מה היה? מי היה משה? מי היה קורח? מה קרה? איזה תיקון? מי שקרא את זה, כמו שאמרתם, מי היה הגלגול? מי היה הגלגול של משה רבנו? היה הגלגול של מי? לא. הבל. הבל. בדיוק. וקורח היה הגלגול של מי? קין. בדיוק, קין. זה בדיוק מה קרה. שקין הרג את הבל, מה עשה? שם אותו בתוך ההפך שם אומרים, מה קרה בין משה לקורח? אותו דבר. בשאר הגלגולים, אחר כך הוא מביא בדיוק, לא רק איזה גלגול, הוא אומר, זה משה רבנו גלגול של הבל, אבל איזה מדרגה של הנשמה של הבל. כמו קורח יגיד, הוא היה גלגול של הרוח, של הנפש של הבל, ומשה רבנו היה קורח של קין, והוא אומר של משה רבנו היה גלגול שהחלק הזה בדיוק איזה חלק של נשמה של הבל. עכשיו מה זה נותן לנו? זה לא רק לדעת, שמביאים את זה, מביאים גם מה שקרה. למה קורח היה נגד משה רבנו? סופשט לומדים שהוא רצה להיות כהן, כן?
הוא רצה לקחת מאהרון הכהן, הוא לא כהן. אבל כשמבינים את זה, מבינים זה לא רק זה. כמו שהיה הגלגול של קורח, של קין, הוא רצה לקחת את כל המקום של הבל. בגלגול לפני הרג אותו, עכשיו הוא בא, הוא גם רצה לקחת את המקום שלו. יש הרבה, זה הבנה יותר עמוקה, הבנה יותר שאריזל מביא לנו, אף אחד אחר מביא את הדברים האלה. טוב, וגם אומר פה, על הארבח דע, כן, כי לפעמים התגלה לאיש בגוף נקבה, גם כן, יכול להיות. ולסיבת זה עוון, כמו הוא היה במשכב זכור, כן, עשה דברים האלה, הוא בא עכשיו לעשות את הגלגול, התיקון בגלגול הזה, כמו נקבה. והנקבה הזאת, שהיא גלגול נשמת זכר, אינה יכולה לקבל רעיון ולהתרבר ממנו. זה דברים שקורים, ולא מבינים, ואומר בדיוק איזה סיבה יכול להיות, אוקיי? ואני הולך ככה, בגלל כל דבר, הוא נותן הרבה פרטים, ואין לנו זמן לזה, כן? הוא אומר, ואומנם לפעמים על ידי זכות גדול ונפלא, אפשר שבעת שנולד הוולד ההוא, תסתלק משם אותה נשמה נקבה שהייתה שם בסוד עיבור ותלך לה, ויכנס בוולד ההוא נשמת זכר ויהיה זכר. זאת אומרת, יכול להיות שהעיבור לפנים, זה, אומרים, זה נקבה, אוקיי? הוא היה, כמו המטרה שהוא יבוא לעולם, זה להיות נקבה. אבל קרה משהו גם לפני, הוא יקבל הנשמה של זכר. וזה גם אחד מהסיבות למה אסור לנו לעשות את ההפלה. אסור לנו. מתי זה אפשר? יש שתי סיבות, אוקיי? איפה יכול להיות, זה אפשר לעשות הפלה. יודעים? אוקיי, סיבה אחת שיודעים, אם יש סכנה לאמא. אוקיי? זה רודף. זאת אומרת, אם יכול להיות בחודש השלישי או חודש התשיעי, שנה לפני הלידה. הרופא אומר, זה או האמא או התינוק, האמא צריכה לנצל מזה, והתינוק הורגים אותו, נגיד, אוקיי? אבל ההלכה אומרת, אם התינוק, הראש שלו קצת יצאה, התינוק, האמא תלך. זאת אומרת, כל הזמן שהוא לא יצא, יש זה. הסיבה השנייה, מה הסיבה השנייה? לפני 40 יום, אם יש סיבה גם כן. אומרים, יש סיבה, כי הרופא אומר, כל הזמן זה הרופא, והוא אומר, יש סכנה לאמא. וסכנה לאמא צריך לדעת, יכול להיות סכנה בגוף שלה, או יכול להיות גם סכנה ברוחנית. כמו היה לי פעם, איזו שאלה פה שהייתי במונטריאל, שמישהו אמר לי, אשתי יש לה בעיה גדולה, כמו היא לא יכולה לעשות כמה דברים, יש לה בעיות פסיכולוגיות, you know? הוא אמר עוד פעם, זה הפעם החמישית, הוא אמר עוד, היא ברעיון, ויהיה ישר, איך תעשה את זה. באמת, אני לא ידעתי בדיוק מה לענות, דיברתי עם הדיינים שהיה שם, דיין גדול, הוא אומר, לא, ודאי, זה מה שקוראים את הרודף. זאת אומרת, אם האישה, כמו זה לא תמות, אבל היא לא כל כך קשה לה אחר כך, לגדל את הילד הזה, וזה יהיה סכנה. לה, הוא אמר גם כן. אבל פה הורים למה. הוא אומר פה,
שהנשמה היא באה רק אחרי 40 יום. זאת אומרת 40 יום זה אוקיי, אבל גם אם הנשמה באה והוא, כמו זהו או האימה, זה עושה רודף על האימה, יש גם הלכות של רודף. מה ההלכות של רודף? אתה יכול להרוג אותו, כן? מי שבא ככה ורוצה להרוג אותך, אוקיי? אתה יכול להרוג אותו, זה הלכה, כן? טוב. אומר גם, מבחינת הבנים שאדם מוליד, וגם בעניין התלמידים עם הרב שלהם, ואתה לדבר, אוקיי, מבחינת הבנים שאדם מוליד. דע, כי בן, אם אדם לוקח בת זוגו, אמיתית, בן אם לוקח אישה שאינה בת זוגו, אין חילוק ביניהם לעניין זה. מתי משחק? צריך לסיים. טוב, אוקיי, נגמר את זה. והוא כי יכול הוא להוליד בנים מן הניצוצות של הנשמות של שורשו עצמו. זאת אומרת, אוקיי, בוא, אין זמן, אבל זה, מה אריזל מביא בספרים שלו, זה אי אפשר רק להבין איפה הוא הגיע להביא הדברים האלה מלמעלה לעולם הזה. זה גם רק עכשיו, עד היום הזה, אין מי שאמר או שאומר מילה נגד הכל שכתוב בכתבי הארי. זה לא ככה, לא שמרתי ככה, זה לא היה, וזה לא יהיה. עכשיו, כמו אמרנו, הערב זה ההילולה שלו, מי שיכול להדליק, ולשאול לאריזל, שבעזרת השם ייתן לו קצת מה דעת הזה, שיהיה תיקון גדול. שם לעולם, אמן ואמן.